כשתכננו את הבניין החדש של הספרייה המרכזית, היו ספקנים ששאלו למה אנחנו צריכים בניין כל כך יפה וגדול ומרווח, בעידן שלכאורה הכל עובר להתנהל ברשתות דיגיטליות. בדיעבד מתברר שמספר המבקרים גדל מאוד מאז שעברנו לבניין החדש, והוא מגיע למאות מבקרים ביום. אנחנו רוכשים כאן את כל הטכנולוגיות החדישות ביותר ומשתדלים לתת לסטודנט גם את סביבת הלמידה הטובה ביותר, את השירות הטוב ביותר, כי הסטודנט מבחינתנו הוא במרכז. הספרייה היום היא אבן שואבת לסטודנטים שנהנים לנצל אותה כסביבת לימוד מאוד נוחה ונעימה. הרבה פעמים מעבר הלימוד האישי, שאתה יושב יחד עם עצמך ולומד, אתה יכול להיכנס לחדר הקבוצות ולשבת עם עוד חברים וללמוד וגם קצת לדבר בלי להפריע לאנשים אחרים. הספרייה עבורי היא כלי עזר מאוד חשוב בתהליך ההוראה השוטף. יש לנו בספרייה אוסף עשיר של מאגרי מידע וכתבי עת אלקטרוני. סטודנטים לא חייבים דווקא לשבת פיזית בספרייה, הם יכולים באמצעות שם משתמש וסיסמה להתחבר למשאבים האלקטרוניים שלנו. כשאני רוצה לכתוב משהו חדש, אני בדרך כלל חוסך את כיתות הרגליים למקום הפיזי, נכנס דרך הרשת ומגיע לכל מאגרי המידע המאוד רבים ומגוונים שיש בספרייה הזו. השאיפה למצוינות מחייבת אותנו לזהות באופן מתמיד את המגמות החדשות בתחום המידע והספרנות. אנחנו משתדלים לשמור על מקומנו בחזית הקדמה הטכנולוגית. עושים את זה באמצעות השקעה מתמדת בפיתוח האוספים הדיגיטליים של הספרייה ובעדכון מערכות המחשוב. הספרייה משמשת גם כמרכז למידה וגם כמקור להפצת ידע, כשהמידענים למעשה מסייעים לסטודנטים ולמרצים לאתר חומר במשאבים השונים של הספרייה. הרבה פעמים אני נעזרת ביועצות כאן, הן מאוד נחמדות ותמיד עוזרות לי למצוא מה שאני צריכה, מה שאני מחפשת. אני לא חושבת שהיה אי פעם שביקשתי משהו ולא קיבלתי ומיידי. רק לשבת כאן וללמוד עם השקט מסביב והאווירה הלימודית שהמקום הזה נותן, זה מאפשר לך בסופו של דבר לגשת הרבה יותר טוב למבחן או לסיים את העבודה שלך בצורה יותר טובה. אני פשוט נהנית לשלוח הן הסטודנטים. תענוג להם ותענוג לנו כשהם מביאים אחר כך את כל החומרים שהם קיבלו כאן, אל תוך הסמינרים שלהם, אל תוך הקורסים שלהם, אל תוך ההשערה של הידע שלהם. לעתים אני מוצא את עצמי שזה המקום היחיד בארץ, שיש איזשהו ספר או איזשהו כתב עת, ואם אין איזשהו ספר או כתב עת, אז הנהלת הספרייה תמיד פתוחה לרכוש אותו לטובתי כמרצה, לטובת הסטודנטים. הספרייה פה כל כך מפותחת ומשוכללת, שיש בה הרבה חומר שבאוניברסיטאות אחרות לא ניתן להשיג ואיננו, ולכן הרבה פעמים דוקטורנטים או מנחים של דוקטורנטים פונים אליי, ואומרים, אולי אתה יכול לעזור לי להשיג חומר, אצלכם זה ישנו, אצלנו זה איננו. מי שלא עוקב אחר המגמות המסתמנות ולא טורח להתעדכן באופן שוטף, עלול למצוא את עצמו פתאום מאחור. הצוות שלנו עובר הדרכות והשתלמויות על מנת שנוכל באמת להעניק את השירות הטוב ביותר לקהל המשתמשים. הספריות לא ייעלמו. זה משהו שתמיד היה במוסדות אקדמיים. הם תמיד היו הבסיס של ההשכלה של מוסדות אקדמיים. זה גם יאפשר בעתיד. זה ישתנה, זה ישתפר, זה יתפתח. סוג השירותים שהסטודנטים יוכלו לקבל יעבור איזושהי טרנספורמציה. אבל זה תמיד יהיה. הספרייה תמשיך לרכוש, לארגן ולאפשר גישה לכל סוגי המידע, תוך שימור וארגון החומר לדורות הבאים.